אחד לא יכול לשבת ולהגיד, שמע, ברוך השם, אצלי הכל בסדר. צריך לפקוד גם על המצב שאנחנו נמצאים בו. שומעים כאלה אסונות נוראים, אוטובוסים מתהפך, אמא צעירה כזאת, תחשבו על זה, דברים הזויים. ילדים נרצחים. דברים שאי אפשר להכיל אותם. בחורה נרצחה שבוע שעבר לידי בן עוולה עם מח שמו, אמא שלו התפוצץ לה מעיים והרחם שהתפוצץ לה עם מח שמה. רשעים ארורים, אין דברים כאלה. הרף לה את הראש, אתם יודעים, דברים שהדעת לא סובלת אותם, זה לא נתפס. אבל מה? מי השם? אבל השמים אנחנו. כל אחד צריך לראות לא להיות אגואיסט ולהתפלל לשם. בוא נשלם, שלח לנו אבינו כחתנו. אתה עושה עבירה, דרך אתה אגואיסט. כשאתה עושה עבירה, אתה מטביע את כולם. אתה גורם נזק לאחרים, אתה גורם לאחר להינזק, אתה גורם לאחר. כי כשמישהו עושה עבירה בעם ישראל, הוא גורם, וכשלו איש באחיו, איש באבון אחיו, ואתה מזיק לאחרים. מה אכפת לי? הנה, בבקשה, האגו. וזה מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש. אמרו לרבי שמעון בר יוחאי, מה זה אכפת? בן אדם עשה עבירה, למה אחרים אשמים? אמר רבי שמעון לבד דבר דומה, אדם יושב בספינה. קנה כרטיס, יושב בכיסא שלו, משעמם לו באמצע הנסיעה, נוסעים חודש. לקח מקדחה, התחיל לקדוח. מה אתה עושה? אני קודח אחור. מה זה כיסא שלי? אני קודח פה. אמרו להם, טוב, מה אתה קודח אחור? ייכנס מים. זה לא יעלו רק יטביעו אותך, יטביעו את כולנו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה בדיוק העניין. שיהודי אחד עושה עבירה, הוא קודח אחור בספינה של כולם יושבים בה, והוא יכול להטביע את כולם. גם זה עניין של אגו. מה אכפת לי? אתה אוכל לשבת, מה אכפת לי? אתה מטביע את כולם. מה אכפת לי? מה זה מה אכפת לי? מה זה המילה האכזרית הזאת של מה אכפת לי? למה אתה לוקח אוכל יותר מזה שלא יישאר לאחרים? מה אכפת לי? כל הדבר מה אכפת לי? הוא דואג רק לעצמו. רק הוא יקר שהוא יאכל והיו זה. זה לא דרך, זה לא צורה, זה לא בן אדם. זה א' ב' של תורה, זה עוד לפני התורה. דרך ארץ קדמה לתורה. קודם כל דרך ארץ. לכן רבותיי, באמת כולנו נתפלל מקירות הלב לקדוש ברוך הוא שומר דן לצרותינו, השתדל לעשות יותר מצוות, להרבות במעשים טובים, להימנע מעבירות, להימנע מדברים רעים. להסכים לתת מעצמי למען הבורא. נכון, אני רוצה מאוד עכשיו לעשות את המעשה הזה והזה, לכבודך השם, אני נמנע, אני לא עושה אותו. זה דרגה של נתינה, ויתור. שרב ואשר חלקו, זה יקחו לי. תרומה, אתה הולך ומתרומם. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, להתחזק בתורה וביראת שמיים תורה. לעבוד על המידות, להגיע לתיקון המידות, להגיע בעזרת השם יתברך, כולנו נזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן.